קודם כל צריך לבוא הרבה יותר מרוכזים ממה שהגענו במשחקים האחרונים. עברנו איזשהו משברון שאני מקווה שבמשחק הבא נעבור אותו. אילת היא קבוצה שהוכיחה את עצמה שנה לאורך כל העונה, וקבוצה שכרגע במקום השני, ומאוד מקווה שאחרי המשחק הזה אנחנו נחזור למקום השני. כולם יודעים את החשיבות של המשחק, זה קרב על המקום השני, לא צריך להרחיב יותר מדי, זה משהו שייתן לנו את הביתיות עד הסוף בעצם, כי גם הגמר יהיה פה. אנחנו מאוד מאוד צריכים את האוהדים שלנו פה איתנו. היו לנו שבועיים ככה קצת פחות טובים, אבל יש לנו עונה מצוינת, קבוצה מצוינת. אנחנו תמיד זקוקים לקהל, הקהל שלנו זה פקטור מאוד מרכזי ביכולת שלנו, במיוחד במשחקי הבית, ולכן אנחנו ננצל את ההזדמנות לקרוא לכל האוהדים שעוד לא הגיעו לרוממה, שהגיעו, אנחנו צריכים את התמיכה שלהם, ואני מאמין שעם תמיכה מסיבית של הקהל אנחנו נוכל להגיע לתוצאה רצויה. אין לי ספק שאם יבואו לפה 3,000-4,000 אוהדים, יהיה מאוד מאוד קשה לנצח אותנו באולם הזה. וזהו, זה הבמה, לקרוא לכולם, אתם באמת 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 חשובים לנו, כולם כולל כולם, הקופים, הקומץ, כל המנויים, כולם באמת תבואו, תדחפו אותנו, גם יהיה משחק אני בטוח ברמה מאוד גבוהה, וזהו, מתחיל הפלייאוף, אז כמו שאנחנו מתחדדים ובאים בפוקוס מלא לפלייאוף, גם האוהדים צריכים להתחיל להיכנס לאווירה הזאת.